מישהו פעם ראה את הסרט הזה, רשימת שינדלר? הסוף של הסרט זה הקטע הכי יפה בסרט. אני רוצה שתבינו מה הוא אומר בסוף, תקשיבו טוב. בקטע האחרון של הסרט, בסיום המלחמה, מגיע שינדלר, אוסקר שינדלר, זה מי שהציל בעצם מלא יהודים בשואה הארורה. הוא היה גוי, הוא לא היה יהודי. הגמרא כותבת עליהם חסיד אומות עולם. הביאו לו מכתב, יצחק, העוזר שלו, בא אליו והביא לו מכתב ואמר לו כך, למקרה שיתפסו אותך, כל האנשים שעבדו אצלך אי פעם במפעל, הם חתומים על זה. קח את המכתב הזה, אם תצטרך שיראו שאתה לא מהמפלגה, עם המפלגה הנאצית, שאתה עזרת ליהודים. מסתכל אוסקר שינדלר על המכתב ואומר לו תודה, תודה רבה לך. יצחק בא ומוציא לו טבעת, אומר לו כך, הכנו לך את זה פה כולם, זה מתנה בשבילך. מסתכל אוסקר שינדלר על הטבעת וכתוב עליה משהו. מסתכל, אומר לו יצחק, אתה יודע מה כתוב על זה? כתוב על זה, כל המציל נפש אחת בישראל כאילו הציל עולם ומלואו. שינדלר מסתכל על הטבעת, עונד אותה, מסתכל על כל האנשים שעומדים סביבו, כל מישהו הציל בעצם, לוחש ליצחק באוזן, אומר לו, יכולתי להציל עוד. אמר לו, יכולתי להציל עוד. אמר לו יצחק, לא. לא, אתה לא יכולת להציל עוד. אמר לו, הסתכל לצבך, תסתכל. 1,100 אנשים הצלת. כל אלה פה יחיו בגללך. יחיו בזכותך. הוא הסתכל על האוטו שלו. אומר לו, הרכב הזה היה שווה 10 יהודים. הייתי נותן לו אותו. הוא היה נותן לי עוד 10 יהודים. הייתי יכול להציל עוד 10 יהודים. הוא אומר לו, לא יצחק. אמר לו, הסיכה הזאת שאני עונד אותה, היא עשויה מזהב. הייתי יכול להציל בה לפחות עוד 2 יהודים. עוד 2 יהודים הייתי יכול להציל. ולא עשיתי את זה. אמר לו, הטבעת הזאת שהבאתם לי, יכולתי להציל בה עוד יהודי אחד. עוד יהודי אחד יכולתי להציל. ולא עשיתי את זה. אתם יודעים מי זה הבן אדם הזה? זה בן אדם שהוא גוי, רבותיי. זה לא בן אדם יהודי. זה בן אדם גוי. אומרת הגמרא, חסידי אומות העולם, יש להם חלק לעולם הבא. מישהו חסיד אומות עולם, יש לו חלק לעולם הבא. והגמרא מדברת שם דווקא על גויים. אוסקר שינדלר הזה היה גוי. והוא רוצה להציל יהודים. חס ושלום, לא לקטרג על עם ישראל. ויש שם אנשים שרוצים להפיל יהודים. להרוס להם את החיים. בגלל כסף. בגלל כבוד. כל מיני רוע כזה, דברים גרועים שאני שומע כל יום. מאה שאני ילד אני רואה את הסרט הזה, תדעו לכם. וכל פעם אני נזכר ברגע הזה שהוא אומר, יכולתי להציל עוד יהודי אחד. ולא עשיתי את זה. יכולתי לעזור לעוד יהודי אחד. לא 10. לא 2, 1. ולא עשיתי את זה. יכולתי.